מחלת הפסוריאזיס היא מחלת אור אוטואימונית כרונית, הכוללת מספר סוגים ולהם תסמינים שונים, דרגות חומרה שונות ומאפיינים ייחודיים. היא נפוצה באופן יחסי וניתנת לאבחון מהיר על ידי רופא אור. על כך, בסרטון הבא. פסוריאזיס זה מחלה דלקתית כרונית של האור, שהיא אינה מדבקת כיוון שהיא אינה זיהומית. למחלה יש מהלך מאוד אופייני גלים של תקופות של עטבות והחמרות, וקשה מאוד בדרך כלל לצפות את הגל הבא. היא באופן אופייני יש הטבה בקיץ והחמרה בחורף. עכשיו, מה הם הביטויים של המחלה? הביטויים השכיחים זה הופעה של רבדים מורמים מעל פני האור בצבע אדמדם שמכוסים בקסקסת עבה שהצבע שלה נראה קצת כסוף, וזה מערב בעיקר קרקפת, מרפקים, ברכיים, לעתים גם אקוזים, גף תחתון, ובחלק לא מבוטל של החולים גם פגיעה בציפורניים. אבל יש גם צורות אחרות של המחלה ששונות אחת מהשנייה בסוג הנגע ובמיקום. פסוריאזיס האינברסה, ההפוכה, שבמקום לתקוף את המרפקים והברכיים, היא תוקפת את קיפולי האור. כיוון שבאזור הקיפולים יש לחות גבוהה, אז בעצם לא רואים את הקסקסת. הקסקסת נמסה, ואז זה מתבטא רק ברבדים אדמדמים שמלווים בגרד. צורה אחרת של פסוריאזיס זה הפסוריאזיס הטיפתית, שבה יש הופעה פתאומית של רבדים קטנטנים בצורה של טיפות על פני הגב, הרבה פעמים לאחר זיהום בדרכי נשימה עליונות, בעיקר דלקת סטרפטוקוקלית של הגרון. צורה אחרת של פסוריאזיס זה פסוריאזיס פוסטולרית, היא תוקפת בעיקר בכפות ידיים ורגליים, והיא לא מתבטאת בקסקסת עבה כמו שציינתי לכם קודם, אלא בצורה של מוקדים קטנים שנראים כמו מוגלה, ראשים צהובים מוגלתיים, אבל הם לא מכילים חיידק, לכן הם לא מדבקים, זה לא מחלה זיהומית. הצורה הזאת היא צורה שגורמת לפגיעה קשה באיכות החיים, אבל הצורה עוד יותר קשה של הפוסטולר פסוריאזיס הזאת, זה הצורה שמערבת שטחים נרחבים של אור הגוף, שבה מופיעים שטחים אדמדמים שעליהם זרועות פוסטולות, ראשים מוגלתיים קטנים. וצורה אחרונה שנחשבת גם היא לסיבוך של המחלה, זה הצורה האריתרודרמית. כשמה כן היא, כל האור נעשה אדום, כאוב, עם קסקסת, ולעיתים גם זה מלווה בחום סיסטמי. איך אנחנו מעריכים את חומרת המחלה? החומרה היא מאוד, דרגת החומרה בעצם תכתיב לנו בהמשך את הגישה הטיפולית. אז בדרך כלל מחלה קלה היא נחשבת לזו שמערבת פחות מ-2% משטח האור. ויש דרגות חומרה אחרות של בין 2% ל-10% זה דרגת חומרה בינונית, ויש מעל 10% שזה דרגת חומרה קשה. פרט לשטח אור הנגוע, אנחנו יכולים להשתמש בסרגלים שונים להערכה של חומרת המחלה. יש סרגל שנקרא פאסי, שהרופאים משתמשים בו בעיקר לצורך הערכת התגובה לטיפול, ובעיקר במחקרים קליניים. בסרגל הזה אנחנו משתמשים בשקלול של לא רק שטח האור הנגוע, אלא גם חומרת הנגעים שמתבטאת עד כמה הם אדומים ועד כמה הם מורמים מעל פני האור, ועד כמה יש קסקסת. בנוסף יש סרגל אחר שמעריך את מידת הפגיעה באיכות החיים. ולאחרונה נכנס גם סרגל נוסף שבעצם לוקח בחשבון את האזורים שנפגעים. ברור לכם שאם הפגיעה היא בפנים, אז הנזק לנפגע הוא לגמרי שונה מאשר פגיעה שהיא רק במרפקים. ולכן הוחלט שיש נגעים שפוגעים באזורים מה שנקרא רגישים, כמו פנים, אזור איבר המין או אזורי כפות ידיים ורגליים, שנגיעות שם נחשבת לנגיעות קשה, גם ללא קשר לשטח האור הנגוע. אז אם כך, אם מופיע לך פריחה, ואתה חושד שהפריחה הזאת היא פריחה שאתה לא מכיר, שזה משהו שמחייב אבחון, גש לרופא האור שלך על מנת שיאבחן את המחלה.